שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט ניצוצות, גילויים רוחניים בחיי היום-יום. היום אני רוצה שנדבר קצת על אתגרים ומשברים מנקודת מבט רוחנית. את הסיפור הזה אני בעצם שומעת בכל מיני וריאציות. כל פעם שאני מתקשרת למישהי שמתעניינת בקורס שלי, או מי שבעצם כבר התחילה איתי תהליך, תמיד אני שומעת את אותו סיפור שבעצם הם ניהלו חיים מלאים ושלבים, הייתה עבודה יציבה, משפחה אוהבת, שגרה שהרגישה בעבורה בטוחה ומוגנת, עד שיום אחד קרה איזשהו משהו, נוצר איזשהו משבר בכל האידיליה הזאת. או שבעצם אותה אחת איבדה את עבודתה באופן פתאומי, או שהיא חוותה איזשהו אובדן משמעותי, או שהיא פשוט מרגישה שהיא לא מסופקת מהחיים שלה, שהיא לא עושה את מה שהיא באה לפה לעשות. יש לנו המון דרכים שבהם אנחנו בעצם מבינים שאנחנו לא במקום הנכון לנו, ופתאום משום מקום כזה out of the blue מגיע איזשהו רגע אחד שפשוט טורף את כל הקלפים. עבור כל בן אדם רגע כזה זה זעזוע, כי זה אומר שבעצם השגרה שאני מכירה, השגרה המוכרת לי והבטוחה התפרקה, תחושת הוודאות שלי נעלמה, ופתאום אני מתחילה להתמודד עם כל מיני פחדים וכעסים, ואולי אפילו אני מרגישה שאני חסרת ערך. אבל במקום להישאב למשבר הזה, אותן בנות שמגיעות אליי, שואלות את עצמן שאלות אחרות. מה בעצם אני יכולה ללמוד מהסיטואציה הזאת? מה היא מנסה ללמד אותי על עצמי ועל המסלול שלי? מה בכלל הדרך הנכונה לי? מה אני אמורה לעשות עם עצמי בחיים? למה בכלל אני עברתי את מה שאני עברתי? ומה בכלל המשמעות של כל הדבר הזה שאני חווה כרגע? זה שאלות שהן מאוד חשובות, כי רק דרך החקירה הפנימית, הן הבינו, ובכללי צריך להבין את הדבר הזה, שבעצם המסלול חיים שהם חיו בו עד עכשיו, לא היה מדויק להן, כמו למשל העבודה, שלא באמת תואמת את השליחות הפנימית, או הנקודה הזאת שבהם היא טסה לחול, והבינה כמה החיים יקרים, ואסור לאבד אפילו רגע אחד. יש המון וריאציות לאותו סיפור, אבל בגדול, הסיפור הוא לא משתנה במהות שלו. זאת אומרת, יש את אותם השלבים אצל רוב האנשים. היה איזשהו משהו קבוע, סטטי, רגיל, נוח, ופתאום, out of the blue, איזשהו אירוע מטלטל שגורם לנו להיכנס לאיזושהי חקירה פנימית. ולכן, גם אותן בנות שמגיעות אליי, אומרות לי, זה הסיבה שבעצם אני החלטתי לבוא וללמוד תחום שעניין אותי, תחום שאני אוכל לסייע דרכו, תחום שאני אוכל לעזור לאנשים אחרים, ולכן הם הגיעו אליי לתחום של הייעוץ והכוונה רוחנית, דרך התקשור ואילם קבלי. יש בנות שכבר התחילו את המסע שלהם בכל מיני שיטות טיפול אחרות, ומפה לשם התגלגלו לקורס שלי, כי הן אומרות לי שבעצם הן מבינות שזה הדבר היחיד והאחרון שחסר להם כדי באמת לפרוץ את הדרך. זאת אומרת, הם למדו שיטות טיפוליות, אבל משהו עדיין היה חסר להם, והן מאמינות שזה בעצם הנקודה האחרונה שתסגור להם את הפינה, ולהרבה בנות זה באמת הייתה הנקודה האחרונה שסגרה את הפינה, ולחלק מהבנות זה בעצם היה נקודת פתיחה, כל אחת והמסלול שלה. אז בעצם הבנות שכבר למדו אצלי, הן יכולות לספר שהמשבר הזה הוא איזושהי נקודת מפנה מאוד משמעותית בחיים, שהובילה אותם לאחת מהברוכות הגדולות ביותר שקרו לה, כי היא באמת מצאה את עצמה אחרי זה. אוקיי? כל אחת מהבנות שמגיעה באמת מוצאת את עצמה אחרי זה, ומוציאה את עצמה לאור בצורה הטובה ביותר, ומממשת את עצמה ואת הייעוד שלה. והכי חשוב שזה באהבה ובשמחה. גם אם היא לא עושה את זה בשנייה שהיא יוצאת מהקורס, בהרבה מקרים זה איזשהו תהליך שבעצם לוקח זמן, אבל היא בתוך התהליך, וכל עוד היא בתוך התהליך, היא תגיע לנקודה הזאת, אוקיי? זה חשוב להבין שברגע שאנחנו בתהליך, אנחנו נגיע לנקודה שאנחנו אמורים להיות בה. ברגע שאני בעצם עוצרת את עצמי ולא מתפתחת ולא עושה שום דבר, וכל היום בית, עבודה, ילדים, טלוויזיה, לישון, אני לא מתפתחת, אני לא גדלה, אני לא מממשת את עצמי, ואז כשיגיע המשבר, הוא יגיע בבום. וכשהוא יגיע בבום, אני לא יודע איך להתמודד איתו, כי לא הייתי בדרך, לא היה לי את הכלים, אוקיי? אז לא חייבים להגיע לבום. אפשר לבוא ולהתפתח כל פעם קצת, ולעשות כל פעם דברים קטנים, בשביל שהבום הזה לא יהיה מאוד משמעותי.
אז חוכמת הקבלה בעצם, וגם חוכמות רוחניות אחרות, הם מסבירים שהאתגרים שאנחנו חווים בחיים שלנו, זה לא עונש או איזשהו מזל רע, אלא באמת איזשהו שלב בתהליך ההתפתחות שלנו. כל קושי, כל כאב, כל מכשול, הוא למעשה איזשהו שליח, איזושהי קריאה פנימית, שדרכה אנחנו אמורים להתבונן פנימה ולהגיע לתיקון שלנו. זאת אומרת, אם אני נמצאת באיזושהי סיטואציה שלא טובה לי, לאורך זמן אני לא אחזיק שם מעמד, יגיע נקודת שבר. אם אני נמצאת בעבודה שלא תואמת אותי, והבוס צועק עליי ומשפיל אותי ולא מדבר אליי כמו שצריך, אני אגיע לנקודת שבר. לא משנה כמה אני צריכה את הכסף, אני אגיע לנקודת שבר ואני אתעצבן ואני אכעס, ואני בעצם אגיע לנקודה שאני אגיד, אוקיי, אני לא רוצה להיות פה יותר. אבל אז רוב האנשים מה קורה, הם לא עושים את זה בחוכמה, הם לא באמת מחפשים עבודה נוספת, או מחפשים בעצם מה הם אמורים להיות. הם צריכים לבוא להתבוננות פנימית ולהבין מה אני צריכה להיות, אוקיי, לא טוב לי כאן, אבל מה אני צריכה לעשות עם עצמי עכשיו? רוב האנשים לא יודעים לעשות את זה, וזה מה שאני רוצה שתתחילו בעצם לחשוב. אם אתם נמצאים במקום שלא טוב לכם, תתחילו להבין, אוקיי, לא טוב לי כאן, מה אני אמורה לעשות מעכשיו? אז באמת לפי השיטה של האורות והכלים בקבלה, כל אחד מאיתנו זה בעצם איזשהו כלי תודעתי, שדרכו בורא עולם מתגשם, ודרכו המציאות שלנו מוקרנת לנו החוצה. ואם הכלי שלי לא נקי, והוא מלא בחושך, בפחדים, בכעסים, בכל מיני דברים שהם לא חיובים שעשיתי, או שחשבתי על עצמי, כמו שאני נגיד, אנשים תמיד אומרים על עצמם, וואי, איזה סתומה אני, וואי, איזה מפגרת אני, אוקיי? לא. אנחנו צריכים להפסיק עם הדיבור השלילי הלא נעים הזה, אוקיי? כי הדברים האלה ממלאים את הכלים שלנו בחושך. אוקיי? אז ברגע שאני מלאה בחושך הזה, האור של בורא עולם, השפע שהוא רוצה לתת לי, לא יכול להיכנס אליי. אני לא יכולה לחיות ברווחה כלכלית, אני לא יכולה לחיות בזוגיות טובה, אני לא יכולה לחיות עם ילדים, אני לא יכולה לחיות במלכודה שבעצם בורא עולם רוצה להביא אותי אליה, אוקיי? אז מה אני צריכה לעשות בשלב הזה? אני צריכה לעבור תהליך של ניקוי, והתהליך הזה מתבצע בשני דרכים, או בדרך של קבלה, של לימוד קבלה ועזרה לזולת, שזה הדרך החיובית, או דרך יסורים, שזה בעצם דרך האתגרים והחסימות, וכל הדברים הקשים שבעצם אני חווה בחיים שלי, וכל התהליך הזה של הניקוי, הוא בעצם מתרחש עד שהכלי שלי מספיק נקי, כדי שאני אוכל לקבל את השפע שמגיע לי באמת. אז במילים פשוטות, אם אני ככה מפשטת את מה שאני אמרתי עד עכשיו, אז למה בעצם אתגרים מגיעים לחיים שלנו? אז דבר ראשון זה כדי בעצם לגלות כל מיני חלקים נסתרים בתוכנו. הרבה פעמים אתגרים חושפים מקומות בתוכנו שדורשים עבודה פנימית, פחדים, אמונות מגבילות, או חוסר איזון בכל מיני סיטואציות, והם בעצם מזמנים אותנו לפגוש את עצמנו ברבדים העמוקים ביותר, כי אנחנו תמיד מתחמקים מעצמנו, תמיד יש לנו נטייה לבוא ולהסתכל החוצה, הוא עשה, והוא אשם, והוא, ואני לא מסתכלת פנימה. זאת אומרת, רוב האנשים לא באים ואומרים, אוקיי, אני מבינה שהוא עשה לי פה איזושהי סיטואציה, אבל למה הסיטואציה קרתה לי? מה אני צריכה ללמוד מזה? אנשים לא עושים את זה, הם נתקעים באיזושהי רמת תודעה, שהיא מאוד מאוד נמוכה, וברמה הזאת אי אפשר לשרוד לאורך זמן. זה לא נעים לחיות ככה. וזה מה שמביא אותי לדבר הבא, שבעצם האתגרים האלה בהם בשביל שאנחנו נתפתח ונגדל. כמו שאנחנו עושים ספורט, אנחנו צריכים להתמודד עם איזושהי התנגדות כדי לבנות את הכוח ואת המסת שריר. אז ככה בדיוק אותו הדבר, החיים מזמנים לנו את האימונים הרוחניים האלה שמקדמים את ההתפתחות שלנו. וכל זה נועד בשורה התחתונה בשביל להתחבר לתכלית הגבוהה שלנו. זאת אומרת, הרבה פעמים הבן אדם חווה איזשהו אתגר, והוא חייב לעשות איזושהי פעולה. הוא חייב לעשות איזושהי פעולה כדי לצאת מהנקודה שאליה הוא נקלע. אז האתגרים האלה בעצם דוחפים אותנו לצאת מאזור הנוחות שלנו, ולהתחיל לשאול שאלות כמו, מה באמת חשוב לי? מה הייעוד שלי? וברגע שאני מודעת לזה, מודעת לשאלות ומודעת לתשובות שעולות מתוכי, כי התשובות עולות מתוכנו, אז הרבה יותר קל לי לבוא ולהתמודד עם המציאות. המציאות שלי פשוט נראית בצורה אחרת, זאת אומרת, אני לא באה ומאשימה את הבן אדם האחר שהוא עשה לי, הוא גנב לי, הוא שיקר לי, והוא, אלא, אוקיי, הייתה פה איזושהי סיטואציה שקרתה, ואני צריכה להבין מה זה אומר עליי,
מה זה אומר על ההתפתחות שלי, מה אני צריכה לעשות מכאן והלאה. יכול להיות שהבן אדם הזה משקף איזשהו משהו בתוכי שזקוק לתיקון, יכול להיות שאני צריכה לעשות איזשהו משהו סביב הדבר הזה. הרבה אנשים לא שואלים את השאלות הנכונות, או לא שואלים את השאלות בכלל, אז מאוד מאוד חשוב להתחיל לשאול את עצמנו שאלות. אז אחרי שבאמת התחלנו לשאול את השאלות, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו מתמודדים בכלל עם האתגרים. אז דבר ראשון, אני צריכה לקבל ולהבין שזה חלק מהדרך. אני לא יכולה להתנגד לאתגר, אני לא יכולה להתנגד למה שקורה מולי. אני צריכה לקבל את זה כחלק מהדרך שלי. והאתגר הזה שאני חווה כרגע, הוא לא אויב, אלא הוא המורה הכי גדול שלי. וברגע שאני אלך עם האתגר הזה יד ביד, ואני לא אכעס עליו ויאשים את הסביבה שלי במה שקרה לי, אז אני אבוא ואני אצמח. אז יהיה לי שינוי פרספקטיבה, אוקיי? כי ברגע שאני שואלת את עצמי למה זה קרה, זה לא מקדם אותי למה זה קרה, אוקיי? למה הוא עשה לי ככה, זה לא מקדם אותי. אבל אם אני שואלת, אוקיי, הבנתי מה קרה פה, בואו תסבירו לי מה המשמעות של הדבר הזה. אתם מבינים את ההבדל? יש פה הבדל אחר. מה המשמעות של זה עבורי? כי זה עבורי, זה נגלה אליי, זאת אומרת שאני צריכה ללמוד פה משהו. מה אני צריכה ללמוד? במקום למה זה קורה לי ולהאשים את כולם, מה אני צריכה ללמוד? אוקיי? וזה בעצם גורם לנו לראות את האתגר כהזדמנות לצמיחה, לשינוי תפיסת מציאות, להתמודד עם המציאות שלי בצורה הרבה יותר אפקטיבית, כי פס הוא לא דרך נכונה להתמודד עם המציאות. המון אנשים חיים היום בכעס ותסכול וייאוש, והדרך הזאת להתמודד עם המציאות היא לא נכונה, היא פשוט מורידה אותנו, מה שנקרא לשאול תחתית, ואנחנו חיים שם באיזושהי תחושה של קורבנות, של סבל, של אני אשמה, הוא אשם, וזה אי אפשר לחיות ככה. אי אפשר לחיות ככה לאורך זמן, זה פשוט לא עובד. זה הבן אדם פשוט מביא את הנשמה שלו ללחוץ על מנגנון כיבוי והשמדה, ואז אנחנו נהיים חולים, ואז אנשים חלילה מתאבדים, והדברים האלה מאוד מאוד חשובים לבריאות הנפשית והפיזית שלנו, אוקיי? ועוד דבר שמאוד חשוב להתמודד איתו, בשביל הבריאות הפיזית והנפשית שלנו, זה באמת לשים לב לרגשות ולמחשבות שלנו. כשאני בעצם מתמודדת בצורה רוחנית עם כל אתגר שמגיע, אני לא מתעלמת מהכאב, אני מכירה בו. אני אומרת, אוקיי, אני יודעת שקרה פה משהו, אני מבינה את הכאב, אני מרגישה את הכאב, אבל אני מחפשת את השיעור שמסתתר מאחורי הכאב, מה אני צריכה לתקן, איפה אני יכולה להשתפר, מה באתי לפה לעשות ולמה הדבר הזה נגלה אליי בדיוק בנקודה הזאת ובדרך הזאת, מה אני צריכה לשפר בתוכי ולהשתפר בכללי בחיים שלי. אוקיי? אז באמת זה השאלות הנכונות. הטיפים באמת שאני יכולה לתת לכם זה פשוט להפוך את זה למעשי ולהתחיל לשאול שאלות. מה אני יכולה ללמוד מהמצב הזה? כל פעם שאני נתקלת באיזשהו אתגר אני צריכה לעצור ולשאול את עצמי איזה חלק בי כרגע מתעורר, האם זה פחד, האם זה כעס, האם זה תחושת תסכול וחוסר אונים? מה המצב הזה בעצם מנסה ללמד אותי? אולי אני צריכה ללמוד שאני צריכה להיות סבלנית, אולי אני צריכה לקבל יותר אמונה בבורא עולם או בעצמי, האם בכלל אני צריכה לעשות שינוי כיוון לחלוטין? ומה בכלל הצעד הבא שלי? איך אני יכולה לצמוח מהחוויה הזאת? אם ככה אני אקח את זה לאיזושהי דוגמה פרקטית, אז אם לצורך העניין אתם מתמודדים עם איזושהי מערכת יחסים שהיא מאוד מאתגרת, יכול להיות שזה מלמד אתכם על הצורך שלכם לשים גבולות בריאים, אבל גם יכול להיות שאתם צריכים פשוט להתחיל להקשיב ובאמת ליישם את ההקשבה הזאת, להקשיב לרצונות ולצרכים שלכם ושל בני הזוג, כי הרבה פעמים אנחנו או מתעלמים מהצרכים של בן הזוג, או מתעלמים מהצרכים שלנו, וזה לא מערכת יחסים בריאה. דוגמה נוספת שהיא יותר מקצועית, זה לצורך העניין, אם אני חווה איזשהו כישלון מקצועי, אם אני נמצאת במקום עבודה שלא משרת אותי ולא טוב לי, ואני מרגישה שאני קבויה ואין לי כוח לקום בבוקר, אז בואו נשים לב רגע, אולי זו בעצם איזושהי קריאה לבדוק בעצם מה התשוקה האמיתית שלי בחיים, מה באמת אני רוצה לעשות בחיים, ולכוון מחדש את הדרך שלי, ממש לחשב מסלול מחדש, להבין מה הפשן שלי, האם הפשן שלי זה באמת לקום כל יום לעבודה של 7 עד 5, או 8 עד 6,
או כמה שעות שאתם עובדות, ולהגיד לעצמי, טוב, זה מה יש, אני צריכה כסף, יש לי ילדים, יש לי זה, יש לי פה, יש לי שם, וזהו, אין לי זכות בחירה. לא, יש לך זכות בחירה, ומתוך הזכות בחירה הזאת, את תשיגי הרבה יותר כסף, את תהני בדרך, את תאהבי את מה שאת עושה, אוקיי? הדרך לא תמיד פשוטה להשיג את מה שאנחנו רוצים, וברגע שאנחנו בעצם חווים איזושהי התפתחות, לא הכל נוצץ, אוקיי? אנחנו בדרך, אנחנו עושים איזושהי דרך, אנחנו עוברים איזשהו תהליך, התהליך לא תמיד קל, אבל אנחנו בתנועה, אנחנו לא יושבים, מה שנקרא, קופאים על השמרים, ואומרים זהו, זה מה יש, תמות נפשי עם פלישתים. זה לא נכון, חייבים להיות תמיד בתנועה. מי שלא בתנועה, מי שנכנע לפחד שלו ולתסכול שלו ולכעסים שלו, הוא הופך להיות בן אדם קפוא. בן אדם קפוא לעולם לא יצליח להביא את עצמו למימוש, ולא יצליח להרגיש את התחושה הזאת של אני שווה, אוהבים אותי, אני חשוב ומשמעותי בעולם, אוקיי? גם אם הוא ירגיש את זה באיזושהי נקודה כזאת או אחרת, זה יהיה מאוד מאוד נקודתי. אני מדברת איתכם על הרגשה שהיא קבועה, של לקום כל בוקר בתחושת שליחות, של להגיד, וואו, מה מחכה לי היום? איזה כיף לפתוח את הבוקר, יש לי פגישה, ואני אעזור לזה, ואני אטפל בזה, ואני אהיה עם זה, ווואי, איזה יופי, ואני אלך לטפל בגינה שלי, ואני אלך לעזור לחמתי, או לגיסתי, או לא משנה למי. העיקר שאני קמה בבוקר בתחושה של כיף לי, ולא מתוך תחושה של אוף, איזה בסה, עוד יום, די, מתי נגמר השבוע? וכל מוצ"ש לחטוף את הכאב הזה בלב, את הרמה הזאת בלב, להגיד, אין לי כוח מחר, זהו, איזה דיכאון. לא חייבים לחיות ככה. זה מה שאני מנסה להסביר, יש דרך אחרת, והדרך הזאת היא דרך הכירה פנימית. אתם חייבים להבין שהאתגרים בחיים שלנו זה כמו יהלום לא מלוטש. ברגע שאני מתבוננת בהם, לא כמשבר, אלא כהזדמנות, הם יכולים להפוך לניצוצות שמאירים לי את הדרך. המשבר הוא לא סוף הדרך, אלא רק איזושהי נקודת מפנה למקום שאני אמורה להגיע אליו, למקום טוב יותר בחיים שלי. ולכן בפעם הבאה שאתם בעצם נתקלים באיזשהו קושי, במקום להילחם בו, אני באמת ממליצה לכם להזמין אותו לאיזושהי שיחה פנימית ולהתחיל לשאול שאלות. אוקיי, מה אתה רוצה ללמד אותי? מה השיעור שלי פה? איך אני יכולה לגדול ולצמוח מפה? איך אני יכולה להתפתח? מה התיקון שלי בדבר הזה? יש המון שאלות, זה רק דוגמה לשאלות מאוד מאוד ספציפיות, אבל ברגע שאתם שואלים את השאלות, פשוט תחכו לתשובה הפנימית. התשובות יגיעו, וברגע שהם יגיעו, אתם תגלו בתוככם את הכוח בעצם להפוך את כל המשבר הזה לאיזשהו כלי של צמיחה רוחנית, ואתם תהפכו להיות הגרסה הכי טובה שלכם, באמת הכי טובה שלכם, ואל תוותרו על עצמכם לעולם, תמיד תהיו בחקירה, תמיד תנסו להבין מה עושה לכם טוב, ומי אתם, ולמה באתם לפה לעולם, ובאיזה תחום אתם יכולות להיות משמעותיות בעולם, ואם אתם כרגע נמצאות במקום, אם זה בזוגיות, אם זה בעבודה, לא משנה איפה, שאין לכם יכולת השפעה על הסביבה, אתם צריכות לשאול את עצמכם, למה? מה קורה פה? איפה הלכתי לאיבוד בדרך? מה אני באמת צריכה לעשות? וברגע שיהיה לכם את התשובה, הכל יהיה מאוד ברור לאן אתם צריכות ללכת. ואם עדיין קשה לכם, אתם תמיד מוזמנות לבוא ולפנות אליי ולצוות שלי, ואנחנו נוכל לעזור לכם בשמחה. אז תודה שהייתם איתנו כאן בפרק הזה של ניצוצות גילויים רוחניים בחיי היום-יום. ותזכרו, האתגרים זה לא סוף הדרך, זה רק נקודת המפנה. זה תחילתה של דרך חדשה. אז עד הפרק הבא, תהיו סבלניים, ותזכרו שבכל אתגר יש ניצוץ. שיהיה בהצלחה.